יהדות והורות, סוכריה לפסח והגדת לבנך. הרבה בדיחות רצות עכשיו ברשתות החברתיות על מה נשתנה. כמו למשל, מי שישאל השנה מה נשתנה יחטוף סתירה. ואנחנו יודעים שהמצב לא מצחיק בכלל, אבל לפעמים הדרך היחידה להתמודד עם מצבים קשים זה לצחוק. לעשות צחוק מהמצב וגם קצת מעצמנו, שלא ניקח את הכל כל כך ברצינות. ואנחנו יודעים כבר שהצחוק יפה לבריאות, אז שתמיד יהיה לנו בעזרת השם סיבות לצחוק. מחר נשב כולנו מסובים לליל הסדר, ועבור כולנו, כל אחד בדרכו, זה ממש לא אותו מסובים של שנים עברו. השנה הזה יהיה מסובים אחר לגמרי. ככה סיבב לנו הקדוש ברוך הוא. בספר פניני הלכה כתוב, מצוות עשה לספר ביציאת מצרים בליל ט"ו בניסן, וכל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח. אנחנו לומדים שעיקר המצווה היא לספר לילדים, כמו שנאמר בספר שמות, והגלת לבנך ביום ההוא לאמור, בעבור זה עשה לי השם בצאתי למצרים. זו גולת הכותרת של חג הפסח. והגעת לבנך, לשם כך התכנסנו, בשביל זה אנחנו מתכנסים, לחגוג את הנס העצום שעשה לנו הקדוש ברוך הוא כשהוציא אותנו ממצרים, והפך אותנו מעם של עבדים לעם של בני חורין, ולא סתם בני חורין, אלא עם סגולה, קדושים, אור לגויים. חשבתי על זה שהשנה באמת משהו מהותי מאוד השתנה. הרי המצווה של החג היא והגעת לבנך. וכל כך הרבה אנשים ישבו בבית לבד, בלי ילדים שלהם, בלי הנכדים שלהם. אז למי הם יגידו? ילדים שכבר עזבו את הבית וגרים לבד, ישבו לבד. הסבים והסבתות ישבו בבית לבד, לפעמים רק סבא לבד או רק סבתא לבדה. משפחות צעירות ישבו בלי הזקנים שלהם. זוגות צעירים ישבו בביתם לבדם. ומשפחות בכלל באופן כללי ישבו מסובים בצמצום, רק המשפחה הגרעינית או גרעינית חלקית. אז למי יגידו? איפה והגדת? מה המסר כאן עבורנו? איך אפשר לקיים ככה את המצווה של החג הגדול הזה, מצוות והגדת לבנך? וחשבתי שכנראה השנה הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו להתמקד במשהו אחר. לא כמו שאנחנו מספרים כל שנה, כאילו זה סיפור לפני השינה, כאילו אנחנו קוראים את שלגיה או סינדרלה, או את ארץ יצורי הפרא. אולי הפעם השנה, והגדת, הוא לעצמנו. אולי הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו הפעם להגיד ולספר לעצמנו. אולי המסר כאן שבמקום להגיד למישהו אחר, נגיד לעצמנו. ובעיקר נקשיב לעצמנו, ונצליח להתחבר באמת לסיפור הזה. כי זו לא אגדה, זה הסיפור שלנו, של אבות אבותינו. זו הגדה, מלשון להגיד. זה הסיפור של מה שקרה לנו בשנת 2448 לבריאת העולם, לפני 4,467 שנה. אולי, והגדת השנה הזה, כל אחד ואחת מאיתנו יגיד לעצמו ויזכיר לעצמו את יציאת מצרים, אבל באמת, לא כמו סיפור. אנחנו מספרים אותו כל כך הרבה פעמים כמו סיפור, כמו ספר שפעם קראנו, אנחנו לשים אותו מהר, שוב ושוב מהר, ממהרים להגיע לאוכל, לשולחן עורך. אבל זה קרה באמת. ואולי באמת השנה, כשכל אחד מאיתנו ישבו לבד בבית עם עצמו, או כמעט לבד, או חסרים, לשולחן ליל הסדר, אולי והגדת הזה לא יצא רק מהפה, אלא גם ייכנס לאוזניים, וייכנס לבבות, ונרגיש את האמת. אולי באמת נוכל לקיים את הפסוק, בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו, הוא יצא ממצרים, שכל אחד ואחת מאיתנו יראה את עצמו כאילו הוא באמת יצא ממצרים. אולי זה חלק מהמסר שאנחנו צריכים לקחת בימים השונים והמשונים האלה, שבמקום להגיד ולספר לאחרים, נפנים בעצמנו את המסר הזה, שהקדוש ברוך הוא מוציא אותנו עכשיו ממש ממצרים, כאז כן היום, מוציא אותנו מהמיצר הזה, מהמקום הצר הזה, הלוחץ, הכואב, הקשה, והלא מובן בכלל. כמו אז כן היום, הקדוש ברוך הוא הכניס אותנו לשם, והוא גם יוציא אותנו משם. כי אנחנו חייבים להבין, זה לא סיפור שהתרחש פעם מזמן, זה קורה עכשיו ממש גם לנו,
כמו שכתוב, והגעת לבנך ביום ההוא לאמור, בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים. עשה לי בצאתי. זה לא משהו שקרה פעם למישהו אחר. זה עשה לי בצאתי. לא בצאתנו, לא להם בצאתם, אלא לי בצאתי. זה מאוד מאוד אישי ולגמרי עכשווי. כאילולא היה הקדוש ברוך הוא מוציא אז ממצרים, לפני כ-112 דורות, את סבא של סבא של סבא של סבא של סבא של סבא שלי, לא הייתי יושבת אני היום כאן מסיבה לשולחן הסדר. תחשבו על זה. ולוואי והשנה הזאת נזכה לא רק לומר, אלא באמת לחוות את המילים שחותמות את ליל הסדר ממש לפני ההלל. לפיכך, אנחנו חייבים להודות, להלל, לשבח, לפהר, לבורמם, להדר, לברך, לעלה ולקלס לכל מי שעשה לאבותינו ולנו את כל הניסים האלו, הוציאנו מעבדות לחירות, מיגון לשמחה ומאבל ליום טוב ומאפלה לאור גדול ומשעבוד לגאולה, ונאמר לפניו שירה חדשה, הללויה. מאחלת לכולנו חג פסח שמח וכשר, בתפילה מעומק לב שנזכה לקבל ביחד פני משיח בירושלים עוד השנה. באהבה, סמדר.